כן חברים, ערב טוב לכולם. נכון, אתם רואים אותי עוד פעם על הדיוק, אני אומר, על הטימקו מובי, אבל לא של העבודה שלי. אני עובד במסעדה גם בערב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני עובד בעוד עבודה בערב במסעדה פה ברמת השרון, 3 שעות בסך הכל, מ-7 עד 10. יוצא לי איזה 50 שקל לשעה, משהו כזה, משהו נחמד, לא רע בכלל. סך הכל 2-3 בשבוע. אחרי שאני מסיים את המשמרת בעבודה בבוקר, אני בא לעבוד איזה 2-3 שעות בערך. יוצא לי סך הכל עוד קצת כסף, עוד קצת ג'ובות. כנראה שאני צריך למצוא עוד עבודה, או לעזוב את העבודה הזאת ולחפש עבודה עם יותר שעות בנוסף לעבודה בבוקר, וזה בשביל לממן את הבית שאני הולך לקנות עוד חצי שנה בעזרת השם. שבח להם יום יום. וואלה, אתה מאמין שזה העבודה השנייה שלי על האופנוע היום? וואלה אחי, אני מהבוקר לומד, אני גם כמוך. אני עובד שליח במשרד שליחויות עד שעה כזאת, עכשיו אני עובד במסעדה עד 22:00. אני כל היום, מ-8 בבוקר עד 22:00 על האופנוע. מה לעשות? צריך כסף. הצופר פה מסריח שאין דברים כאלה. אני מתמצא איך לא שומעים אותי. בואי נפש. בקיצור חברים, אתם זוכרים את הסיפור שסיפרתי לכם? שאמרתי לכם שישנה מישהי שרוצה לעזור לזוג צעיר ללא ילדים, רוצה לעזור להם, רוצה לתת להם מתנה? אז המשך הסיפור, הדבר הכי פשוט שיש, היות ו... סך הכל 3 שעות, אבל אתם יודעים, כשמסיימים יום עבודה במשרד, מסיימים יום עבודה שלם במשרד, ואתם באמת רוצים ללכת לנוח, במיוחד שיום חמישי היום, אז זה קשה, זה לא קל. כל נגש שעובר את השעון עכשיו, זה נראה כמו נצח. טוב, אני צריך פה עוד מעט, עוד
מעט לסיים. בעבודה הזאת אני עובד סך הכל פעמיים, שלוש בשבוע, שלוש שעות כל משמרת. יוצא לי לא רע בכלל, לא מתלונן. נכון, זה לא קל. זה לא קל בכלל לעבוד שתי עבודות, אבל להתחשב שזה רק פעמיים בשבוע. יש 33. יש 33, זה הבית. מי שהרז לי את זה בן אדם מפגר, דפוק. פש. חברים, מחר יום שישי, שישי שבת אני לא עובד. חברים, כמו שהבנתם, אני עובד שתי עבודות כרגע. אני עובד גם במשרד שלי חולל בבוקר, כמו שאתם יודעים. ואני עובד עוד שלוש פעמים בשבוע, פעמיים בשבוע, שלוש פעמים בשבוע. כל משמרת שלוש שעות, לא משהו בשמיים. אבל יוצא לי עוד כמה שקלים בחודש, וזה לא רע. זה לא רע, במיוחד שאני בחצי שנה הקרובה הולך להתחייב על דירה, על בית, כמו שרובכם יודעים, אז עבודה אחת לא מספיקה, מן הסתם. לפני זה אני עובד שתי עבודות, ואני מסיים בעשר בערב, השעה עכשיו, אני מעריך 7:45, משהו כזה. 7:55, שעתיים בערך אני מסיים. מה שרציתי להגיד לכם זה שאני בקרוב, מאוד בקרוב, יגיע כנראה לאילת, לאיזה שבוע צלילות, ככה להתפנק בטן גב. אז מי שאילתי, באמת מי שנמצא באילת, גר באילת, רועי כהן אח שלי, אם אתה תהיה בשבוע הזה באילת, אני מאוד אשמח, מאוד אשמח לפגוש אותך פנים מול פנים.
כל האילתים, חבר'ה, כל מי שצופה ובאמת צופה אדוק בערוץ, אני מזמין אותו עליי לאיזה כוס קפה נחמד במהלך השבוע. כשזה יגיע, אתם תדעו באיזה יום ובאיזה שעה אני נוסע לאילת. אני כמובן אעדכן את כולכם, כולכם תדעו בדיוק באיזה יום אני אהיה באילת, ממתי, עד מתי. אבל אני הולך לעשות חיים שבעים, שבוע שלם של פינוק, ממש פינוק. רועי כהן אח שלי, אם אתה באמת תהיה יום או יומיים בבית ויצא לנו להיפגש באילת, אחי, אני אשמח, אני ממש אשמח. אני לא יודע בדיוק מתי זה יצא, ההערכה שלי זה יצא עד החודש הקרוב. אני אמור לנסוע לאילת לשישה לילות, שבעה ימים, לבלות, ליהנות, הרבה צלילות, הרבה ים. יכול להיות ממש נחמד. זהו, חוץ מזה, הטיפים היום במצב לא מי יודע מה. מקודם הייתה הזמנה של 260 שקל, ואותו בחור שבא אליי ולקח את השקית, אמר תודה רבה וסגר את הדלת. זה מבאס שנותנים שירות לבן אדם והוא לא יודע לתגמל אתכם. כשאני נניח מזמין ארוחה הביתה, אם זה פיצה, אם זה המבורגר, מקדונלד, שליח שמגיע אליי קודם כל מקבל 20 שקל. אין בכלל מה לדבר. 20 שקל, אני מביא לו, אני אומר לו תודה רבה, ויש לו חיוך מאוזן לאוזן. היו מקרים גם ששילמתי 20 ו-30 שקלים טיפ על הזמנה של 200 ו-300 שקל. אבל להביא 260 שקל ואפילו לא לשלם שקל טיפ, זה ביזיון, זה לפי דעתי ביזיון, באמת חבל על הזמן. וואלה, יצא לאל ג'יטים, יצא איתי סבבה לגמרי, הביא לי 12 שקל טיפ, חמוד מאוד, נחמד מסתובב, 12 שקל סבבה לגמרי. לילדה שלי גם כן, אבא תשאיר לי כסף, אבא תשאיר לי כסף, אבא תביא לי, אבא תעשה לי. תראו את הפרסומת הזאת של הכסף, של הבן, זה בדיוק אור שלי. כל רגע היא מתקשרת אליי, אבא אני צריכה 20 שקל, אבא אני צריכה 50 שקל, אבא אני רוצה 20 שקל, אבא אני צריכה 20 שקל, אבא אני צריכה 100 שקל, אבא תביא לי 50 שקל. אבל מה? מגיע לה, ילדה טובה, היא תלמידה טובה, ילדה ממושמעת, ילדה מחונכת, באמת, מגיע לה, חבל על הזמן. רואים את הקטנועיסט הזה שנוסע ככה? אתם יודעים איזה עבירת תנועה הוא עושה עכשיו? קשה לו ללכת כמוני 5 דקות ברגל עד האופנוע. נוסע את כל זה, בשביל מה? בשביל לחסוך 2 דקות. אבל אם יש פה שיטור משולב, אם יש פה איזה פיקוח או איזה שוטר ותפס אותו ככה, זה כאילו נוסע למדרכה. זה שטח שאסור לו לנסוע בכלל. וזה חבל על הזמן, סרט רע מאוד, רע מאוד. בקיצור חברים, אני אמת שתסיים כבר המשמרת, יש לי עוד שעה וחצי. סך הכל 3 שעות עבודה אני עושה, פעמיים בשבוע, שלישי וחמישי, פעמיים בשבוע, 3 שעות כל משמרת. לא קשה במיוחד, אבל אחרי שמסיימים את העבודה בבוקר ובאים לעוד 3 שעות, זה באמת לא קל, זה באמת לא קל. זה מבאס קצת הייתי אומר, אבל אין מה לעשות. הנה חבר'ה, אנשים רוצים להיכנס לקבוצה. נשמע אותי אותו. טוב מאוד. אני רוצה שהקבוצה הזאת תגדל.
יוצא בזה שאני עובד פעמיים בשבוע, שלוש פעמים בשבוע, מ-8:30 בבוקר עד 10 בלילה. אבל מה? וואלה, יש עבודה, יש פרנסה, תודה לאל, יום יום. הכל בסדר. בשביל לחיות טוב במדינה צריכים לדעת לעבוד, אין מה לעשות, אין ברירה אחרת, אין מה לעשות. זה או לעבוד, או לא לעבוד ולהיכנס לחובות ובלגן. בשביל להתחייב למשכנתא ובית, אין מה לעשות. תודה לאל, יש לי כוח לעבוד, כל עוד יש כוח, הכל בסדר. שהטיפים לא מי יודע מה, אנשים לא יודעים להגיד תודה רבה תכלס. אתם מקבלים משלוח, בן אדם מביא לכם משלוח, תראו לו טיפה הערכה, טיפה כבוד, טיפה תודה רבה, וזה המינימום שאפשר. ויש כאלה שלא מכירים את זה. זה מבאס. כמה תיק נקבל עכשיו. המנה עולה 176. נפגש עוד מעט. טוב, תקשיבו. בן אדם לארג' כזה, באמת. וואלה. ההזמנה הייתה 176, נכון? הביא לי 200. הביא לי 200. והעודף בשבילי. 24 שקל טיפ. אתם מבינים על מה אני מדבר? אתם מבינים, הבן אדם הזה, כל הכבוד לו. כל הכבוד לו. ואני אגיד לכם עוד משהו, יותר מזה. אם אני אקבל נגיד כמה משלוחים בבת אחת, והוא יהיה אחד מהם, לא משנה מה, הוא מקבל את המשלוח ראשון. 24 שקל טיפ. 24 שקל טיפ. זה משלוח אחד. אתם מבינים איזה אנשים? זה בן אדם. זה בן אדם שיודע להודות. אמר תודה רבה,
אמר עוד אם בשבילך, כל הכבוד לו. כל הכבוד לו. חברים, אוטוטו במהלך החודש אני נוסע לאילת לשבוע, ים, צלילות, אקסטרים, כיף, נופש, מגיע לי, מגיע לי, איך מגיע לי? וכשאני אהיה באילת אני אשמח לפגוש את רוי כהן, ואני אשמח לפגוש עוד כמה אילתים שאני יודע בוודאות שהם עוקבים אחרי הערוץ, ובאמת יהיה מאוד נחמד מצידם אם יפגשו אותי באילת, אם יזדמן להם, אם הם יוכלו כמובן. אבל בגדול חבר'ה, אני הולך לעשות חיים משוגעים. חיים משוגעים באילת. שבוע, שישה לילות, שבעה ימים, רוב הזמן אני מתחת למים. כמובן שהגופרו תצלם שעות נוספות, יהיו לכם הרבה מאוד קטעי וידאו מהשבוע הזה באילת. הרבה מאוד. נמאס לכם לראות צלילות, בואו נגיד ככה. באילת יש הרבה מה לצלם, מתחת למים. הרבה מאוד מאוד מאוד. קיבלתי מיליון שקל. באמת, כל הכבוד לו. באמת, כל הכבוד לו. לעומת ההוא שלקח את האוכל, אמר לי, תודה רבה, סגר את הדלת. זה ממש מרגיש. אבל כל הכבוד, כל הכבוד לו. באמת, שיחק אותה. השעה, 9. יאללה, עוד שעה למנהל. הנה עוד 10 שקלים. טיפ, אתם מבינים? יש אנשים בסדר, לא צריכים, לא צריכים לעשות הכללות. דרך אגב, תודה רבה על התגובה, איך קוראים לבחורצ'יק כזה? הוא צופה קבוע בערוץ, אני גם נגיד לו עכשיו תודה רבה, כי בטוח הוא מן הסתם הוא מצפה עכשיו ב... זיו H. זיו, תודה רבה לך, הנה אני רואה עכשיו בדיוק את התגובה שלך גם מקודם, ולחצת לי לייק על התגובה. אני באמת אנסה
לעשות יותר לייבים במהלך היום ולצלם דברים אחרים על מנת, כמו שאתה אומר, ואתה צודק ב-100%, שזה שינוי מרענן, זה להחליף פאזה, כמו שאומרים. אז זה באמת יהיה זיו, אני מקבל את זה בביקורת מאוד בונה, ווואלה, אש עליך אחי. אני אנסה לעשות את זה באופן קבוע, מדי פעם אני אעשה לייבים בכל מיני מקומות שאני אהיה, גם באזור תל אביב וגם בכלל באזור גוש דן שאני נמצא. אם אני עושה הפסקת אוכל, אני אתן לכם איזה לייב של כמה דקות. ותודה רבה זיו, תודה רבה לך על התגובה אחי.
בקיצור חברים, יש טיפים לא רעים היום, באמת סך הכל הולך לא רע. היה את ההוא שלא הביא שקל, אמר לי תודה רבה סגרת הדלת, אבל להבדיל ממנו יש כאלה שמביאים 10-15 שקל, וגם קיבלתי טיפ עכשיו מקודם שאמרתי לכם 24 שקל, אתם מבינים? אז כאילו יש טיפים, בסדר, אחד מפצה על השני. סך הכל העבודה הזאת שאני עובד בה כרגע זה עבודה של פעמיים בשבוע, שלישי וחמישי, וזה כאילו, איך אומרים, השלמת הכנסה. בשביל עוד כמה שקלים שאני מכניס